שלום הלומדים, שלום הלומדות. כיצד אנו יודעים שהמחשבה הציונית דתית היא הנכונה ולא החרדית? הרי גם לחרדים יש טיעונים והוכחות. תשובה. בהחלט. לשני הצדדים יש טיעונים והוכחות. השאלה היא, מה ההוכחות היותר כבדות? אם כן, זה נושא עמוק בשביל שתי דקות. אבל כל הוויכוח הזה היה בזמני קדם, לפני 100-150 שנה. אבל היום אנחנו ניצבים בפני מבחן המציאות. כלומר, אנחנו רואים ששיבת ציון, בניין הארץ, הקמת המדינה, הביאו הצלה לעם ישראל. בגלות, אסון נורא ביום. 6 מיליון יהודים נרצחו בשואה, ועוד 6 מיליון יהודים התבוללו. ולצערנו הנורא, ההתבוללות ממשיכה. הרי שהעובדות פסקו, פסק. כמובן, יחד עם זה, יש להתחשב בטיעונים החרדים, אשר דואגים לתורה ולעמוד על משמר גדול מאוד, להוסיף תורה וקדושה לארצנו. שלום.